אז מה קורה חברים? כאן צבא נינג'ה בסרטון של צ'יטים. כמו שאתם רואים זה הצ'יטים. מתחילים עם נראה לי, אני לא כל כך הבנתי, יש פה מלא דמויות. אפילו את הרובוטים שאתה יכול לשחק איתם. חברים, במקום שעכשיו תחכו, אני אפתח פה עכשיו מלא תיבות, ואני אעשה את כל השחקנים סטאר פאוור. אז בשבילכם זה שנייה, בשבילי זה כמו שאמרתי, כמו שאני אומר, עשיתי את זה הרבה זמן. אז עכשיו אני אתחיל לפתוח את התיבות. אז חברים, חזרתי, עכשיו פתחתי את כל הדמויות. חברים, אני רואה שיש פה לחלק 3 סטאר פאורים, חלק 2 ברגיל. נגיד הרובוט אין לו סטאר פאוור, אין לו גאדג'ט, הרובוטים הקטנים. כמו שאתם רואים, יש פה שחקנים כפולים, נגיד זה נראה לי זה בול, לפי איך ששומעים. יש גם יש פה את הכל. יש פה סקינים, יש פה מלא דברים גם שאין במשחק, ודברים שיש במשחק. זה צ'יטים מאוד מטורפים. כמו שאתם רואים, יש פה גם 3. שהתכונת הסופר של ג'ין זה מוזר. אז נגיד אני אקח את לאון למשחק. חברים, אז כמו שאמרתי, אני אשחק עם לאון. חברים, אני עצרתי את הסרטון ובדקתי אם אפשר לשחק ברגיל. חברים, אל תשחקו בזה, תשחקו רק במשחקי ידידות. אל תשחקו בזה, כי בשני זה ייתקע לכם, ויש סיכוי שאפילו תצטרכו להוריד את זה מחדש. חברים, אני אמרתי שאני אשחק עם לאון, אז בואו נראה. נגיד נבחר את בואו נבחר את סולו. נגיד אני אעשה סולו, נראה איך זה. לא, אין לי את לאון. וואו, איזה מטורף הוא. איזה מטורף, איזה ירות רחוקות. יש לי גם 7 פעמים את הגאדג'ט. אבל אם אני מכפיל את עצמי פעמיים, מה יקרה? זה ממש. וואו, שכולם אחד החלקים. וואו, איזה ירות מטורפות. חברים, אני חייב לנסות. איזה חזקה היא. פעם. לפחות הייתי מקום ראשון. חייב לנסות את הדמויות שהן לא לג'נדרי לפי המשחק. בוא נראה, נגיד אני אקח את הפעם הזאת איתו. לי חזקה. וואו. חברים, ההשפעה של המתקפה של ברוק קוראים לה ברוק, בסדר? לשרפה אויבים שנמצאים באזור סופגים נזק של 300 בשנייה. זה לא הרבה, כי רק 600 צריך לקרות, כי זה לשתי שניות. בוא נראה. יש לה פעם אחת. וואו. אוי, מי זה?
חברים, תסתכלו איזה צ'יטים מטורפים. מי זה? מי עשה את זה? אני חייב לעשות. מי זה? אני חייב למצוא. מי זה? מי זה? מטורף. אולי זה אחד הרובוטים? פה גם סקינים. בואו נראה. אין לי מושג מה זה אומר, זה באנגלית. מה זה היה? שתי הרובוט כאן. מה? איזה יריות? חברים, זה כמו אמיתי? מה זה עושה? זה אש כמו של פעם. איזה מטורף. איזה מילתי שלו זה הריצה שלו. איזה מטורף, מי זה? ברלי. איזה חזק, ברלי. חברים, אני חייב לקחת את ברלי. זה לא עושה את זה? יש הרבה סוגים של ברלי, של כל שחקן נראה. אבל מה זה ברלי הזה? ירה אש הגיונית. חברים, שנייה. אני אעשה את זה. מה זה? שבר לי את זה. רק שנייה אני אעשה. רגע, אני אהיה גדול? רגע, מקודם אני הייתי גדול? הנה, אני אהיה גדול. וואי, מגניב. אני כאילו נגד הבוטים. וואי, זה מאוד מוזרה. חברים זה. וואי, כמה חיים יש לי? זה בגלל שאני מה זה עושה? זה כמו של קארה, לא? וואי. אני חייב את הברלי שהיה שם. וזה זה? בוא נראה. לא יודע מה זה אומר, זה באנגלית. אני ממש מקווה שזה הוא. מה זה? חברים, זה מטורף. ולמה אני נראה כמו אלפרנו? לא יודע. זה ברלי... זה לפות מאוד ימין. וואו. זה ניתן כמו דאריל. המכה הרגילה שלו כמו אלפרימו. נראה לי שילובים של התקופות. הנה זה כמו של... רגע. מה זה? איזה מטורף זה. איזה ענק. חברים, אם יוציא את זה למשחק. וואו. מה זה? אני חייב לבדוק. זה צ'יטים מטורפים. באמת. רגע, אני אקח את דבורה. איפה דבורה? רק שנייה. אני אקח שנייה דבורה. חיילים מטורפים. רגע, זה דבורה הלג'נדרי? ראיתי שם דבורה. כנראה זה הלג'נדרי. לא! בטעות לחצתי על זה בגלל שזה... וואי חברים, אני חייב לבדוק אם זה יעבוד לי. רק שנייה, אני אחזור אליכם. חברים, הבנתי איך לצאת מזה. תמחקו את זה מזה. בכלל תנקו את זה. תחכו בערך חצי דקה ותיכנסו לזה שוב. ואז אתם לא תצטרכו להוריד את זה שוב. וואי, חברים, איזה מזל שבדקתי את זה. רגע, אני אעשה עכשיו סולו. נגיד את זה. אני אראה. וואי, מי זה הענק הזה? חברים, אתם ראיתם אותו? זה דבורה רגילה? דבורה רגילה. רק שזה ניתן כמו דאריל. וואי. איפה הענק הזה? אני חייב לראות. איפה? חייב לראות, הנה. שיהרוג אותי ואז אני אראה מי הוא. זה פרנק.
שזה פרנק. ראיתי שזה פרנק. פרנק עוד כדי כך. זה גדול בריון. הנה. פרנק. אשכרה חברים זה פרנק. הנה פרנק. בחרתי אותו. וואי, אני חייב לעשות את זה שוב. וואי, בטח התקפות שלו יהיו חזקות רצח. איך נראה כמו בבל? בבל? ג'סי? רק אני תגע על משהו? זה... וואי, אני בלבל רצח. מה זה? זה שלו נתנות מה רצח. מה זה? זה... אני לא הבנתי. וואי, בעיה שזה כל שנייה יוצא. רגע, רק שנייה. עושה לי משחק הגדול. נעשה את ה... זה נשמע כמו של... זה נשמע כמו של... זה מסובך, נלבו פה מלא דברים. ומשהו... וואי, זה ענק ענק. וואי, זה אחד הצ'יטים המטורפים. זה חזק אני. וכמו שאמרתי, שכחתי על השני זה. זה כמו של סרג'. אתם רואים, אני יכול לעבור מקיר לקיר. אני יכול לעבור פה מקיר לקיר. להשתגר. אבל זה נשמע כמו 8-ביט. וגם נראה כמו 8-ביט. כשזה משתגר, זה היה הצ'יטים להיום, מקווה שנהנתם. אני אשים קישור בתיאור, אז אל תשכחו לפרגן בלייקים, אהבתם את הצ'יטים. תשתפו חברים, כי אני מאוד השקעתי בצ'יטים האלה, וחיפשתי הרבה מאוד זמן צ'יטים. אז חברים, זה היה סרטון להיום, מקווה שנהנתם. אל תשכחו לפרגן בלייק וסאב ובפעמון, כדי שתראו את כל מה שאני מעלה. אז נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.